פרשת השבוע, אז אחרי כל יציאת מצרים ראינו מגיע פרשת יתרו, שזה בעצם אחד מהפרשות, אם לא הפרשה הכי חשובה בתורה. פרשת של מתן תורה, אנחנו זוכים בעם ישראל, זוכים לקבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. את כל מה שמחזיק את עם ישראל, כל הדורות, כל השנים, זה התורה הקדוש, וכל מה שבעצם הופך אותנו לעם. הקדוש ברוך הוא נתנו את התורה, איך הקדוש ברוך הוא כביכול מתקשר איתנו. הכל זה דרך תורה, אנחנו... והפרשה הזאת על שם נקרויה, ישראל. שמע ישראל, כהן מידיון, כהן מוישה, כן צריך להבין גם מה זה הביזיון הזה למוישה רבינו. כהן מוישה זה לא מספיק, מה זה כהן מידיון. הפרשה שלמה קרויה על שמו, הפרשה הכי חשובה, ולא רק שהפרשה על שמו, הפרשה יותר מעריכה על הפרשה של ישראל שהוא שמע והגיע עם כל שהוא מייעץ למוישה לשפוט את עם ישראל, יותר מאשר המתן תורה בעצמו. זה סתם הערות שצריך להבין. וגם מה שאומר שבישמע יתרו מה הוא שמע? שמע את כל קריאס ים סוף ומלחמת עמלק. למה צריך? כאילו לא הספיק לו קריאס ים סוף, צריך לחכות למלחמת עמלק, שזה לא היה הסיפור פה, והיה צריך לשמוע את שתיהם. עכשיו זה דברים שצריך להבין בכל מה הוא זכה. זה לא הנקודה שנראה לי אני רציתי לדבר, אבל יש איזה גמורה שאומרת, פשט נראה לי של הגמורה, אני לא יודע איזה גמורה זה בדיוק, שיתרו, מה היה מיוחד ביתרו? יתרו הראשון שהגיע ואמר, אנחנו אומרים כל הזמן, ברוך השם, יתרו הראשון שהגיע ואמר, ברוך השם, שם המוקר. מה זה הראשון? הרי לפני זה עם ישראל אמר שירו אחרי קריאת ים סוף, היה, כאילו ראינו הרבה פעמים בתורה ששיבחו את הקדוש ברוך הוא. אבל ברוך השם זה הראשון שהגיע ואמר, זה היה יתרו. מה יש בברוך השם יותר מכל שאר השבח שראינו בתורה עד עכשיו? אז בעצם, שבח, הקדוש ברוך הוא עשה נס מסוים לעם מסוים או לעם, אז אמרנו שיר, שיבחנו את הקדוש ברוך הוא. ברוך מה זה ברוך? ברוך זה מלשון ברכה. בדרך כלל, מי נותן ברכה? בן אדם מגיע, מבקש מצדיק שתיתן לו ברכה. כאילו בדרך כלל, החזק נותן ברכה לחלש, כביכול. כאילו בן אדם שיש לו כאילו כוח, הוא נותן ברכה. מגיע יתרו, והוא מברך את הקדוש ברוך הוא. מה? הקדוש ברוך הוא צריך לברך את הקדוש ברוך הוא, כאילו גם יתרו יכול לברך את הקדוש ברוך הוא, ולא רק זה, הפשט כביכול הפשוט, לכן הוא זכה שהפרשה שלמה תהיה על שמו. מה יש בזה? אז בעצם ברוכה, עד עכשיו שיבוח ששיבחו את הקדוש ברוך הוא, אפשר להבין, אפשר להגיד אולי, הקדוש ברוך הוא עשה נס, זה משהו כאילו אבל אין קשר, כאילו הקדוש ברוך הוא עשה את הנס בצורה שעם ישראל יראה את כל שהוא מנהל את הטבע והכל, אז אנחנו ניתן לו שבח. שבח זה כאילו משהו הוא לא אצלנו, כאילו אתה משבח משהו כאילו שהוא עליך. הקדוש ברוך הוא רצה בעצם, כל עניין של מתן תורה, כל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אני אסביר את זה עוד מעט יותר, אבל שבעצם העולם שלנו הכל מתנהל על פי זה, על פי הקדוש ברוך הוא. ומה זה כביכול הקדוש ברוך הוא? אדם שלומד, קודש ברוך הוא ורייץ וישראל אחד, ומה זה אדם שלומד? זה בעצם, אדם שלומד בעצם יש לו כביכול שתקל הלייקוס, כאילו זה כאילו, אתה בעצם, אתה מחזיק בקדוש ברוך הוא שאתה לומד. אז בעצם זה מגיע למצב כל כך שכאילו המתן תורה לא יכול להגיע לעולם לפני שכאילו יתרו אומר ברוך השם, לפני שאנחנו אומרים בעצמנו, אומרים ברוך השם, שכאילו זה בשלב שלנו, במקום שלנו, ואנחנו יכולים לקבל את התורה. וזה משהו קטן, אולי נבין את זה יותר טוב בהמשך, אבל לפי זה אנחנו יודעים, יש מושג תלמיד חכם, יש לנו מושג של צדיקים, יש לנו מושג, אנחנו יודעים, עם ישראל ידוע בתור עם, כאילו שומרי תורה ומצוות, כל יהודי שקצת ירא שמיים, אנחנו יודעים, שואלים אותו, כל אדם שעושה משהו בחיים שלו, לפני שהוא עושה משהו גדול, לעבור כולל ישר, לא יודע, בדרך כלל בן אדם לפני שהוא עושה משהו, הוא שואל את הרב. יש כמה, אתה עובר דירה, אנשים שואלים רב, יש מושג, כל דבר שואלים את הרב. עכשיו מילא אני יכול, שעה הלכתית אני יכול להבין לשאול רב, כי כמו שאתה יכול ללכת לפרופסור, פרופסור מבין יותר ברפואה, אחד תמכוח הוא יודע את התורה, להבדיל, יודע את התורה, אתה ממני, אז אני צריך לשאול אותו שאלה ואני לא יודע, אז הוא יסביר לי. אבל שאלות דברים כאילו, לנסה יום יום,
יש לזה מקום בתורה. ואנחנו רואים שהעם ישראל הוא חי ככה, אנחנו ככה חיים, אנחנו כל דבר יודעים, אדם עושה משהו גדול, הוא שואל את הרב. ויש לזה מקורות גם בתורה, כאילו בנביאים, ששאול, שהלך לחפש את האתונות של אבא שלו, ונעלם מהאתונות, ואז הוא ראה את שמואל, אז הוא אומר לו, אז הוא הנביא, הוא אומר בוא נשאל את הנביא, איפה האתונות? אז מה שמואל אמר לו, מה אתה מחפש אתונות? אתה ראוי למלוכה. אז אנחנו רואים כאילו שיכול להיות בדברים כאלה ששואלים את הרב, מקבלים דברים גדולים, גם בפרקי אובס, בפרק א', בפרק כתוב, פעמיים כתוב, עשה לך רב, קנה לך חבר, עשה לך רב, יסתלק מן הספק. זה כתוב בשתי מקומות, לכאורה, מי שחיבר בשני הספר זה אותו בן אדם, ומה הכפילות של הפעמים שכתוב גם עשה לך רב, קנה לך חבר, גם יסתלק מן הספק. אז עשה לך רב, יסתלק מן הספק, פשטה זה, יש לך שאלה בהלכה, אתה לא מבין משהו, אז אתה הולך. ושואל את הרב, אז יסתלק מן הספק, הוא מסביר לך מה צריך לעשות. אבל עשה לך רב, קנה לך חבר, זה כבר, זה הרב, רב כביכול שהוא כמו חבר, כאילו שכל דבר בחיים, אתה שואל אותו, שאתה לא מתפעל ששואל אותו, אתה צריך לשאול אותו, לעבור דירה, או ללכת לכולל, כל דבר לעשות. אז יש לנו כבר, אנחנו יודעים, כבר בתורה, הדברים האלה, את המושג הזה ששואלים רב כל דבר. אבל בעצם הכל מגיע, כמו רבי שבס מספרת על מוישה רבנו, לפני שהלך, שנתן את התורה, הוא עלה לשמיים. כל המלאכים קופצים עליו. מה עושה פה, אומרים לקדוש ברוך הוא, מה עושה פה בן אדם עם בשר ודם שעולה פה למעלה? אז הוא אומר, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תענה להם. הוא מפחד לענות להם, הוא אומר, תחזיק בכיסא הכבוד ותענה להם. טוב, אז משה נכנס, מתחיל להתפלפל, הוא מסביר את כל המצוות, לכם אין לשכת את המצוות האלה, כיבוד אב ואם, הכל עובר איתם. אבל אנחנו רואים, מה הולך פה, כאילו? המלאכים מגיעים וצועקים על משה, למה אתה לוקח את התורה? לא ראשון. מה כל כך בעיה? שיהיה גם להם תורה וגם לנו תורה, מה הבעיה? לא יעשה, הוא ייקח את זה, לא ייקח את זה. ועוד יותר, האבות, כתוב שהאבות קדושים גם הקימו את התורה. אברהם אבינו, כל הסיפור עם המלאכים, כתוב שחמא לפני הבשר, למה? כי מה אפשר לאכול? בשר וחלב, אוכלים רק חלבי, ואפשר גם להשפיע פשט, כתוב שאברהם עמד עליהם מתחת העץ. איזה מין מארח עומד על האורחים שלו מתחת לעץ. אבל לא, הוא פשוט אכל איתם גבינה, רצה לחכות את השעה מהגבינה לבשר. אבל כאילו רואים, האבות הקדושים קימו את התורה. פתאום המלוך אז לא הפריע להם. וגם הסיפור, כולם יודעים שהמלאך הסתובב בין האומות והציע להם את התורה. המלאכים שותקים. מה הולך פה? מה כל כך מפריע למלאכים שעם ישראל יקבל את הטבע? אז בעצם אפשר להסביר את זה, עוד בעזרת השם עוד שאולי נראה בפרשה, כל פרשה אצל משכון. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תבנו לי משכן, ושכנתי בתוכם. ובואו כל העם, מה הקדוש ברוך הוא צריך בית? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. איפה, אתה בונה לו בית, הוא יהיה שם גם פה, כאילו מה יש פני אצל משכון? אז בעצם, אז יש איזה, וזה כל זה היה הכי כמובן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. הקדוש ברוך הוא, יש למשל, היה איזה יהודי ישיר שהיה לו בת שהוא גידל אותה כל השנים, והגיע השלב של שידוכים, מצאו לו איזה חתן, עוד ישיר מהעירה אחרת, אבל הוא, מה הוא רוצה? הוא קשה לו להיפרד ובתנאי, שאחרי החתונה הוא ילך ביחד עם החתן לעירה שמאיפה הוא הגיע, מהמלאכה ששם הוא הגיע. אבל מה, אחרי החתונה, אחרי השבע ברכות, הוא לא רוצה להיפרד מהילדה שלו, הוא מנסה להציע, אבל הוא לא יכול. כי תכלס אבא רוצה להיות ליד הילדה שלו, הוא גדל איתו כל החיים, הוא לא רוצה להיפרד ממנו. כביכול פה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, הקדוש ברוך הוא הכניס את זה, קוראים לזה מתן תורה, מה זה מתן תורה? הקדוש ברוך הוא הוריד לנו, כביכול את הביבי שלו, היה לזה 2000 שנה הקדוש ברוך הוא שמע את התורה, הביא לנו את זה, אז בעצם הוא אומר, תבנו משכן כי אני רוצה להיות קרוב עדיין יותר, אני רוצה שהכל יהיה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח, הוא נתן לנו את זה בתור מתנה שלמה, אז הוא רוצה להיות קרוב, כביכול, הקדוש ברוך הוא רוצה להיות קרוב למשכן. עכשיו, לפי זה אפשר להבין, לא רק יש פה, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לצדיק, כל אותם תוכן, אנחנו שואלים, אז איפה לגור ואיפה כל דבר? בן אדם שלמד יותר תורה, אדם שיש לו רשומיים וכל כוח יש לו תורה, יש לו כוח, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לצדיקים, כל הדעות, יש לו כוח להחליט איפה תגור, איפה זה, למה? כי מה שהוא אומר,
בעצם, זה הצד של התרא, זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, והוא, מה שהוא אמר זה חלק, זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעצם, מתנתרא, ואנחנו בעצם, לצדיק יש לו, הוא יכול, אנחנו יכולים לצוות, לבדוק לפי התורה, מה התפקיד שלנו. כמו, נגיד, מה זה החודש הזה לכם? החודש הזה לכם, מה זה לכם? אתם צריכים לדעת מה זה החודש שלכם. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם עם ישראל, אנחנו יודעים איך קובעים לבנה, יש שתי יודעים, הקדוש ברוך הוא צבא, אתם מחליטים מתי הלבנה. זה התפקיד שלנו, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אומר, אתם יהודים מן השמיים, אתם מחליטים איך כל השולחן ערוך, כל הדברים האלה, זה הרמב"ם, כולם, כמובן שפי היסוד זה התרא שבכתב, אבל הכל יתנהל לפי זה. וגם, שלפי זה אנחנו מבינים, גם יש הבדל, הכלי יוקר אומר שיש 10 שינויים, נכון ש10 הדיברות הראשון שמוישה הוריד, אז מוישה שבר את הלוחות, אחרי חטא העגל, אחרי זה הקדוש ברוך הוא התחנן והביא את זה פעם שנייה. הכלי יוקר אומר שיש 10 הבדלים בין הדיברות הראשונות לדיברות השניות. ודוגמה אחת אפשר לראות, בפעם הראשונה, לכאורה, בעשרת הדיברות הראשונות כתוב את כל העשרת הדיברות, בית אביך, מה שצריך לעשות, ואז כתוב לא תחמוד, לא תעשה, ולא יסתחמוד, השני כתוב לא תחמוד ולא תתאווה לנפש, מה זה ההוספה הזאתי? יכול בן אדם, מה זה לא תחמוד? אני רואה את הבית של ההוא, אני רוצה כזה בית, אז לכאורה מה אנחנו מבינים? שלא תחמוד זה רק בפה, כאילו אני אומר, טוב, תחמוד. אבל הייתי אומר, בן אדם יכול לצאת, לפני שהוא הולך לישון, יכול לדמיין, נגיד, אולי יום אחד זה יהיה שלי, אולי זה יום אחד זה שלי. הגיע מוישה והוסיף על הדיברות הראשונות, אומר, גם לא תתאווה, כאילו, זה דוגמה, כאילו, לא תתאווה שגם אסור לא לדמיין את זה, לא לחשוב על זה בכלל. אז רואים כאילו שהקדוש ברוך הוא, אחרי שנתן לנו את התרא, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח לגדולים, לצדיקים, להחליט, כן, מה שהם אומרים בעצם, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. יש גם את הסיפור, המחלוקת בין רבן גמליאל ורבי יהושע על הלבונים, שמה, הסיפור שכמעט קרה את עם ישראל, שבאו שתי עדים, אמרו להם, ראינו את הלבנה, ולכאורה היום זה ראש השנה לפי הצו, והגיע רבי יהושע ואמרו להם, הם שקרנים, ראיתי אותם עכשיו בחוץ, הם צוחקים, רצו לעשות תיכה. לא, יש פה שתי עדים, הוא קבע והיה ממש מחלוקת גדולה, ורב גמליאל קרא לרבי יהושע ואמר לו, אני גוזר עליך שמתי שיצא עם כיפור שלך לפי שיטתך, אתה צריך לבוא אליי עם שתייה ואוכל, להראות כאילו הקדוש ברוך הוא נתן כוח, ולמה? ואז שאלו את בשמיים, מה הקדוש ברוך הוא צחק, אמר, ניצחתם לי בני משהו כזה. ניצחוני בניי. למה הקדוש ברוך הוא? זה כמעט, זה מה שאני נתתי את זה, כי זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בעצם שנתן לנו מתן תרא, וזה המתן תורה, וזה המלוכים לא רצו. המלוכים התנגדו למוישה, אמרו, אתה נותן את התורה ביד לידם שהם יחליטו והם יוכלו על פי התורה לקבוע זה? מה פתאום? התורה זה משהו גבוה. אמרנו, זה הקדוש ברוך הוא אומר, לא. זה באמת התפקיד של התורה. זה בעצם המחבר בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא על ידי זה. ולכן אנחנו יודעים בתור כל יהודי שיש לו קצת יראת שמיים. כל דבר גדול שהוא עושה, אתה יודע למה הוא שואל את הרב? כי הוא יודע שמה שהרב אומר לו זה בעצם הקצת של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז לכן, זה מה שמבינים, למה מוישה נלחם בשמיים, המלכים נלחמו נגד מוישה על המתן תרא, אבל זה מחייב אותנו, מבינים מה העוצמות, מה הכוח של מתן תרא, על פי זה אנחנו צריכים לחיות.